תלחצי. לא, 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 לא. תלכי איתי ביחד. פרח. תלחצי. סתם, רמזי, תסתום את הפה כבר עם פרח ונר. מה עשיתי לי, רמזי? מה עשיתי לי? איך אני יכולה להיות אימא? אני אהיה אימא גרועה? זה חוסר אחריות לעשות ילד לבד. מה לי ולילדים בכלל? תודה. מה לך ולילדים? יש לך 20 אולי? 4 מהם פה איתך באוטו? אז מה אכפת לך עוד ילד? כל החיים היא לוחצת. למה להפסיק עכשיו? תלחצי. הנה כוכב ועוד אחד. הנה עכשיו. תלחצי. תלחצי. אתה לא. הנה הראש. אנושקה, זה אנושקה. לא על הריפוד, לא על הריפוד! תראו אותו עוד הופה. הנה, הופה, הנה. איזה צבחן. מה זה?